חברים, אני מתחיל. סלמון, כמו במסעדה צרפתית, נהדר. ברוטב שמנתי עם מלא פטנטים שעושים לו טעם עמוק, נפלא. אנחנו מתחילים בארבעה נתחים של סלמון, מעט חמאה, שמן זית גם. אני לוקח את הסלמון עם צד האור כלפי מטה, ואני צורם את זה הרבה זמן שהאור יהיה סופר פריך. אני לוקח עליהם ארבעה ומדביק אותו על הדג. ופה זה צריך הרבה פחות זמן. יפה, אה? אמרתי לכם, אני מוסיף כבר את הדגים, אני מוסיף חצי כוס יין לבן, ונותן לזה להצטמצם, שיהיה ממש סירופ כף פרדל, כף מיסו. עכשיו אני מוסיף את השמנת, שהיא נותנת את כל הקטיפתיות הנהדרת לכל הרוטב הזה. רק 15% שומן, ותראו, היא שמיכה מאוד. אוח, זה פשוט נפלא. אנחנו מחזירים את הדגים לעוד דקה או שתיים שישפכו להם ברוטב, ואז אנחנו נצלחת אותם פייפה.